כולם במלחם! כולם משתפים פעולה שלנו! עולמי חדש! הגיע הזמן! לדבר! הגיע הזמן להוציא את האמת לאור! מעולם לא הייתה פה דמוקרטיה! זה הכל פיקציות שקריות! תתעוררו! תחזרו אלינו, אל העם! מי משלם לכם משכורות? מי? מי העלה אתכם בדרגות? אנחנו! תפשטו את המדים כמו השוטרים באיטליה! תחזרו לעם! אל תעמדו שם ותצחקו! אנחנו מדברים מדם ליבנו! אמת! ישראל היא לא דיקטטורה! ישראל היא לא דיקטטורה!